היי לכם חברים, ברוכים הבאים. אני היום אראה לכם סרטון על איך אתם יכולים להקליט את כל הדברים שיש לכם במחשב בעזרת אקסבוקס, בעזרת הווינדוס 10, נגיד את זה ככה. אז אתם נכנסים בהתחלה במסך הבית שלכם, לוחצים על זה, אקסבוקס, הנה בו, אתם לוחצים על settings, הגדרות, אתם רואים game DVR, לוחצים על זה, אז עכשיו תסתכלו, יש לכם דבר כזה שאתם צריכים ללחוץ על Win ו-G. אז Win, מי שלא יודע, Win זה הכפתור בין Control לבין Alt, ביניהם. אתם לוחצים על זה ו-G, ואז תסתכלו מה זה, הופה. אם אתם במשחק אז אתם יכולים לחזור לדף הבית של אקסבוקס, אתם יכולים לעשות סקרינשוט שזה לא ישפיע, אתם יכולים להתחיל מההתחלת הצילום, אתם יכולים לצלם, ואתם יכולים להיכנס להגדרות, וזה בשביל להזיז את זה. אז הנה, אם אתם רואים שפה מתחת כתוב Start Recording, Win Alt R, אז אתם לוחצים על Win, הכפתור שהסברתי לכם, Alt ו-R, ואז זה מה שקורה, זה מתחיל לצלם. אז אם אתם שואלים את עצמכם איך אני מצלם, ואז הנה זה. ואז אתם יכולים פשוט ללכת לפה, לגיים TV, בין הגביעים לבין הדבר הזה, לבין המועדון, ואז הנה, אז אני מחק את זה כי לא צריך. זה סרטון של פיצה, אם אתם זוכרים או לא, אני לא צריך אותו כל כך. אז זה מה שיש. אם אתם שואלים איך אני מצלם עכשיו זה באיזו תוכנה אחרת, אני לרוב משתמש בתוכנה אחרת, אבל גם זאת תוכנה טובה. אז תנו לייק ונתראה בפעם הבאה. אז יאללה ביי.